בבית הספר שלנו רואים את הילדים כמכלול שלם. אנחנו עושים הכל שהילדים ירגישו שייכים לכיתה, לבית הספר ולעיר. מחזקים את הקשר האישי בין מורים לתלמידים, מקיימים שיחות אישיות עם התלמידים ביום הלימודים וגם אחריו, מטפחים קשר עם ההורים והקהילה ויוצרים בית ומשפחה רחבה. אנו מקדמים פעילויות משותפות לתלמידים והורים יחד, טקסים משותפים ומפגשים חברתיים. חשוב לנו שכל ילד יפרח וימצא את הכוחות והייחודיות שבו. ולשם כך אנחנו מייצרים מרחבי בחירה המטפחים מצוינות במגוון תחומים, כגון נגינה, שחמט, מדעים, כדורעף, תיאטרון, אומנות, מייקרים ועוד. אנחנו מטפחים לומדים עצמאיים דרך למידה חווייתית, עכשווית ושונה. למידה שמטפחת אצל הילדים מיומנויות שונות. הילדים שלנו יוצאים ללמוד בגינה הקהילתית, חוקרים נחלים ואקלים, בנחל נהר בתא הקרוב, יוצרים פודקאסט. בבית הספר שלנו תלמידים מקבלים מענה דיפרנציאלי, לימודי, רגשי וחברתי, כך שכל ילד יוכל להתקדם ביחס למקום בו הוא נמצא. נבחרת איך נודע, מצוינות באנגלית, מענה רגשי בעזרת בעלי חיים ותרפיות שונות. אני גאה להיות חלק מצוות מחויב, נפלא, שמגיע כל יום עם חיוך רחב, עיניים מציצות, לראות את הילד עם הרבה חום ואהבה. בית הספר פועל במסגרת שיטת דרך חריש, דרך חינוכית שמובילה עיריית חריש, אשר מקדמת שיטות למידה מגוונות שפורצות את גבולות הכיתה. שמחים וגאים להיות חלק מדרך חריש.